מי שלא יודע, אז אני עניב. ואחרי שאני אסיים אתכם, אף אחד פה להגיב. קוראים לי תקווה, אל תתבלבלו, אני פה לרקות עד שאתם טיפלו. קוראים לי עדי, ואותי כל אחד מכיר. ואותך אפור, לכזה זייק. אני ליאור, ואני חזק כמו שור. ואותכם, אני הולך לדחוף לתוך הבור. קוראים לי יוסי, ואני אחי אחי. בועט מילים כמו... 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 בועט כמו מי? כמו... כמו... טוב, תוכלם עכשיו. אבל לא סיימנו. סיימתם, סיימתם, עכשיו תורה. תראו את זה, לא מצליח לפתוח את הפה. כן, הוא לא מצליח לענות. יאללה, עוף הביתה לי, אבל לפני שתתחיל לפקוד. איזה כיף יהיה בהופעה? לא משתתף בהופעה. מה, למה? לא בא לי, נמאס לי. זה משעמם. מה, אתה דפוק? אתה לא יכול להפגיז לי עכשיו. אני צריך אותך איתי. אתה צריך אותי, כי אני אחי אחי. בועט מילים כמו מסי. כל מילה שלי זה כמו סטירת לחי. טוב, ידעתי שאתה סתם מדבר. אני לא סתם מדבר. אני עורך ארוזים בזמן שכל השאר מסתבכים עם המילים. נו, טוב, מה אתה משביץ? מוטי, איפה ליאור ויוסי? יש כדורגל. בסדר, בסדר, שבע שקטים, תכף יבואו. או, אמרתי לך שהם יבואו? ליאור, איפה עושה? אנחנו צריכים שהוא יכתוב כמה משפטים חדשים לאדיר, למה הוא נשמע כמו ילדה קטנה. יוסי, אדם לא הגיע? טוב, חכה שנייה, אני אתקשר אליו. הלו, יוסי, איפה אתה? מה, עכשיו? אבל אתה יודע שיש חזרות. תביא, תביא לי אותו. הלו, יוסי, זה מוטי, כדאי לך מאוד להגיע לפה. עכשיו. לא מעניין אותי, תגיע לפה עכשיו. אני הולך לקנות בגדים עם אמא שלי. אני לא יכול לבוא. סתם ממציא תירוצים. הוא אמר לי שהוא לא רוצה להשתתף בהופעה. גם מבריד וגם שקר לנו? ככה הוא משאיר אותך לבד על הבמה? ככה הוא דופק אותך? לא יפה. אל תדאג, גם אותי יודע לדפוק. על מה אתה מדבר? סמוך עליי, ליאו. שהברסת לי. יוסי, בוא נעבור בוא. יוסי, מה קורה? תקשיב, עשינו אתמול חזרה וזה נשמע טוב. אנחנו צריכים שתכתוב כמה משפטים חדשים. בסדר, אני אנסה. ואני צריך גם לדעת שאתה לא מעביר איזה יותר. התחבת לבוא ואתה חלק מהפועה. זה פשוט אמא שלי, היא לקחה אותי בכוח לזה, לקנות בגדים. ברור. איזה בגדים יפים. אני מבין, אמא זה אמא. אבל חברים זה חברים.
היי, יוסי בבית. יוסי עסוק. את יכולה להגיד לו שאני מחפה? תגיד לי, אין לך בושה לבוא לפה? לך הביתה טוב? עשיתם מספיק, אתה והחברים שלך. יוסי, למה לא באת על בית הספר? די, עזוב אותי, מה אתה רוצה? מה יש לך? זה היה בצחוק. כן, זה היה ממש בצחוק. ההופעה עוד יומיים. די, עזוב אותי, אני לא משתתף. אני ליאור, ואני חזק כמו... חזק כמו שור. אתה לא זוכר? תגיד לי מה נסגר איתך, בחר ההופעה. שכחתי את הדף עם המילים בבית. מה זה, שידור חוזר של יוסי? כדי שתיזהר, שלא תגמור כמוהו. אם הייתי מצליח לפתוח את הפה, אם לא הייתי רואה ואינו נראה, הייתי מסביר לכם בדיוק את מה שאני רואה. אתם חושבים שאתם ממש חזקים, כל היום יחד על השני אתם מורדים? אני מצטער. שטויות, לא אכפת לי. חבורה של טמבלים. אתה צודק, ואני אתם על הגדול מכולם. אני יודע מה אנחנו צריכים לעשות. על מה אתה מדבר? סמוך עליי, הפעם אני לא אחזב אותך. שני, אתם יודעים, חושבים ש... אין לך מה להגיד, אז עדיף שתשתוק. לפני שאדרי ישים לך צחוק. תראה, אדיר, לא מצליח לעלות, נראה כאילו עומד לבכות. מה נדבקת במחלה כמו יוסי?
יאללה, תתחיל לדבר, וואלה, יופי. בשום מחלה אני לא חולה. ואני כאן להסביר לך במה אתה טועה. אתם אולי חכמים גדולים, אבל בלי מילה של מוטי, אתם לא זזים. מה, אתם עבדים? אם לרדת עלינו אתם עושים בשביל למצוא חן, אז עדיף שתשתקו, כי זה כבר לא מעניין. כן, היה לי כואב, והיה לי קשה, אבל הפכתי לא יותר חזק מכל זה. קוראים לי יוסי, ואני בועט מילים כמו מסי. לרדת אחד על השני, כל אחד יכול. אבל להיות חבר אמיתי זה אתגר גדול. Thank you.